היית יודע את שכרו של גילמור בהפועל עכו, היית לוקח אותו לשחק אצלך בחצר. 1.5 מיליון יורו. ל10 שנים. הבעיטה הזאת של פררה. אבל זה בסדר, הוא עשה את זה כדי לקבל דקות משחק. יש הרבה שבשביל לשחק בליגת העל. מיני חומה מולו. פררה מסיט את זה לדובב גבאי, מסדר לעצמו מצב ובועט לחוץ. אבל זה היה קרוב. 50 שערים, יש לו דובב. כדור הקרן של בית"ר ירושלים, עמוס נשאר בשערו. נגיחה אחת של קלטיס, נגיחה שנייה. בית"ר ירושלים רוצה כדור עונשין מ-11 מטרים על נגיעת יד. צביקה לוי אומר לא, לא ולא. גבאי. גבאי צריך להגיד גם את השם הפרטי, כי יש אלעד ויש דובב. עם הכדור של פררה, חזק מדי ויוצא לחוץ. 6 שערים נכבשו ב5 משחקים אתמול. אנחנו מחכים לשער העשירי ורוצים שזה יקרה מהר ככל האפשר. קלטינס, פררה, אלעד גבאי מבקש את הכדור. בינתיים אייבנדר מקבל אל הרחבה. פררה, גבאי, דובב, פררה. ואם עכו מצליחה בינתיים במשימה ההגנתית, היא די נכשלת בכל מה שקשור למעבר קדימה. אם אתה... קליינמן, רואדה זהו פררה, מחפש את דובב גבאי, איכשהו משיג לעצמו גם כדור קרן. לידור כהן אל קפילוטו, פררה, אייבנדר, מטוביץ', אלעד גבאי. עוד קשר יצירתי שיודע לפצח הגנות עם מסירות חכמות, זה האיש הנכון. בינתיים וייסמן כשחקן חוד. זאת לא המציאות. קודם כל היום שון וייסמן משחק בצד שמאל וקסום הוא החלוץ. אז יש אחד. הוא יוצאת סוף סוף עם הרבה שחקנים. פה היא צריכה לעשות את ההתקפה המתפרצת ולנצל את זה. והיא לא מצליחה לעשות את זה, גם עכשיו. דשא, גם הוא רוצה כדור עונשין מ-11 מטרים. צביקה לוי בזווית מצוינת, בעמדה מצוינת, לא שורק. מיד אני אשמע אותך מוטי בוני עם קלטינס שנבלם. מה שהוא עשה, ראינו כמה הוא מוכשר הניגרי הצעיר הזה. הוא התחיל את המהלך בצורה טובה, אבל במקום לבעוט בשנייה הנכונה, הוא הסתבך עם עוד צעד. הניגרי הצעיר הזה, הוא התחיל את המהלך בצורה טובה, אבל במקום לבעוט בשנייה הנכונה, הוא הסתבך עם עוד צעד מיותר. וזה צהוב. לא להתעכב כשעוברים מהגנה להתקפה. וייסמן, בן שריקה של צביקה לוי. צביקה לוי צריך להיות קצת יותר... אז הוא התחזה, כי זו הייתה נפילה של שחקן שהוכשל. ואם לא נגעו בו, אז... התחזות זה לא רק בתוך הרחבה, יכול להיות כמו שככה חשבנו בין לבין, רוקאביצה פותח כחלוץ, דובב גבאי יהיה באגף השמאלי. היה גם ב-4-2 מול מכבי תל אביב, גם ב-1-0 על הפועל רעננה, גם ב-2-0 על מכבי חיפה. יש לו 3 משחקים בליגת העל. הרבה מאוד לבית"ר ירושלים, וזה לא רק העובדה שאיינבינדר וקלטינס נכנסו להרכב, זה העובדה שזה הפך את בית"ר לקבוצה עם ספסל טוב, ואנחנו יודעים... קפילוטו, פררה, רואדה, פררה, רואדה. בכל פעם שרואדה עושה צעדים קדימה, זה מחייב את בית"ר להיות מאוד מאוד זהירה בעיבודי כדור שלה ולשחק בסבלנות כמו שהיא פותחת את המשחק. 9 שערים נכבשו ב5 משחקים. שאמרתי, הדברים מאוד ברורים. עכו באה
מבחינתה כמובן בצדק, להסתגר, להתגונן, לצופף סביב הרחבה. משחקים, אם אתה מסתכל עכשיו על מרכז המגרש, 7, 8, 9, 10 שחקנים צפופים, קרובים. המקומות היותר פרוצים, היותר דלילים הם באגפים, וזה לא יהיה לה הרבה במשחק הזה כנראה את השטחים האלה של יציאה למתפרצת, וכשיש את זה אתה צריך לנצל את זה בצורה טובה, כי עכשיו שוב תסתכל את הפועל עכו. דובב, פררה, ניסו קפילוטו, אין עבירה על שון וייסמן. אין שריקה, לא אין עבירה, זה אפשר להגיד. כדור של פררה הולך לאלעד גבאי. רוקאביצה מחכה לכדור הזה. בוודאי שזה לא אומר שום דבר. המשחק הזה עוד ארוך. בית"ר ממשיכה לשלוט לחלוטין במשחק הזה. ואם עכו מצליחה בינתיים במשימה הגנתית, היא די נכשלת בכל מה. אם אתה הולך 90 דקות לשחק ככה, אתה צריך הרבה מזל בשביל לצאת מזה בלי הפסד. הפועל עכו חייבת להצליח להחזיק. פררה, קפילוטו, כל אחד. זאת הייתה התקפה ראשונה של הפועל עכו, וגם היא נבלמה על מפתן לחוות 16 מטרים. זאת הייתה התקפה קודם כל שהפס של אחמד קסום היה הפס הנכון. מגיע מטוביץ', פררה, קפילוטו, פנוי אפילו כדי לבעוט, מניף את הרגל, אבל שולח כדור למי? בית"ר ירושלים כועסים מאוד, כולם קמים לעבר השופט, צועקים לו כרטיס אדום, מאוד מאוכזבים כאן מהפסיקה הזאת, כרטיס צהוב, ועכשיו צביקה לוי צריך להיות קצת יותר החלטי מישהו נותן קצת למשחק לגלוש. אם עכשיו תקעה את בית"ר מהשער, בדקות האחרונות גם הצליחה לצאת קצת יותר קדימה עם יותר שחקנים. השיפור במשחק צריך לבוא מבית"ר ירושלים. מבחינת עכו. דובב גבאי. רועדה. שעל הקווים עד עכשיו עושה את העבודה שלו עם הצוות שיש לו בצורה טובה. טובה מאוד אפילו. הניצחון הראשון שהשיגה הפועל עכו העונה היה בבלומפילד מול בני יהודה 2-0, ועוד ניצחון אחרי שבני יהודה ניצחה. שרועדה הולך קדימה לתוך הרחבה. דובב גבאי מניף את הרגל ובועט, זה בידיים של עמוס. בית"ר ירושלים בסוג של הכנה להסתגרות הזאת, מניעה כדור, בצורה טובה, עם הרבה מאוד סבלנות, קצת רחוק מהשער. אני חושב רועדה בקלילות. זה היה הניסיון הראשון של הפועל עכו לצאת באמת למתפרצת, אבל בשביל לצאת למתפרצת הכדור צריך להיות על הדשא ולא כזה כדור גבוה. פררה, רועדה. תראות שהיא מנסה לצאת למתפרצת. דוד קלטינס. בית"ר עושה את הכל בצורה טובה מבחינת הסבלנות והנעת הכדור. לא הרגשתם בשקט, אנחנו כבר בעיצומה של הדקה 38, 0-0 בין בית"ר ירושלים לבין הפועל עכו. רועדה. אז אחרי שגילמור כנראה לא עבר את המבחנים בבית"ר ירושלים, הוא יכול היה עכשיו לעשות את הנקמה הקטנטנה שלו ולכבוש שער. באמת לעבירה. רוקאביצה. סמואל גילמר, שחקן מרכז השדה של הפועל עכו, ניגרי. בית"ר ירושלים צריכה לחשוב טוב על מצבים מהסוג הזה, כי לא יהיה לה הרבה במשחק הזה כנראה את השטחים האלה של יציאה למתפרצת, וכשיש את זה אתה צריך לנצל את זה בצורה טובה, כי עכשיו שוב תסתכל את הפועל עכו.
לא ירוק הצבע של הדשא. פררה עם כדור חופשי, דני עמוס נשאר בשער אבל הכדור יוצא לחוץ. מה הוא בשבילך? לא הבנתי. אין מספיק ירוקים, לא דשא ירוק. פררה בדיוק מאותה עמדה שבה עמד לפני 4 דקות. הכדור הזה אצל דובב גבאי ולא מנצל אותו. ואנחנו רוצים לרדת אל הדשא שוב, הפעם אייבנדר, קלטינס. רועדה. רוקביצ'ה איבר בקבוצה שלהם, דוחפים אותה קדימה. ואתם יודעים מה הם רוצים. דובב גבאי, גילמור. אין עבירה על שון וייסמן. אין שריקה, לא אין עבירה. כמעט כולם אוהדי בית"ר ירושלים שלמין דקת הפתיחה תומכים בקבוצה שלהם, דוחפים אותה קדימה. ואתם יודעים מה הם רוצים. יורד לכיוון היד, זה לא מצב ששופט צריך לשרוק עליו פנדל, וההחלטה של צביקה לוי היא נכונה. זה לא מצב ששופט צריך לשרוק עליו פנדל, וההחלטה של צביקה לוי היא נכונה. קפילוטו היה בעבר בהפועל עכו. כן. קפילוטו היה גם בהפועל עכו. גם בהפועל עכו, זה יותר מדויק. המשותף לשניהם, למישאלוב ולקפילוטו, הוא צהוב. וייסמן. עכשיו ההגנה. עכשיו ההגנה של עכו לא מספיק מושלמת מבחינת כוח האדם. אף אחד לא משחק כל הזמן בעמדה קבועה. דן אייבנדר אחרי סבב בקריית שמונה ומכבי תל אביב חוזר לטדי, מרגיש בבית, הכדור הזה יהיה של הפועל עכו.